טוב, אוקיי. אז בסדר, רבה. אז ביי בינתיים, ביי. מה הדרך עם זה בשבילי? סבא, איחול לבית הגלגלים דקטמון. מה זה? איחול לבית הגלגלים דקטמון. זה קטמון או רחביה? מה זה פה? זה מרחביה. מרחביה? כן. אה, לא רחביה? לא רחביה ולא גבעת שמואל. זה בגבול של קטמון, אבל השם המקורי זה מרחביה. רגע. ראית את הספר שיש לי על השכונה? כן, ראיתי. אז זה נקרא מרחביה פה. מרחביה זה לפי הפסוק, מרחביה, משהו כזה. ענני במרחב, יא. נכון, משהו כזה. אתה, מתי תעשה איתנו שבת, אבל ביחד? בסדר. אתה תעשה איתנו שבת? כן, אני לא. אבל אתה לא תכעס עלינו? לא נעשה לך פורש? לא. רגע, תגיד לי רגע איך אני מחבר פה. הנה, חביתי. אוי, אי אפשר בלי שווקי. עוד מעט שפילמן יבוא, אנחנו הולכים למפגש, למפגש ההונגרי. מה זה? אנחנו פעם בחודש או חודש וחצי, יש כזה חבורה. סבא, אתה תכעס אם אני אגיד לך שקלקלנו את המקרר? את המקרר? כן. כן, מה הבעיה שם? לא, קלקלנו אותו. מה? שברנו אותו. מה אתה אומר? מה יש לי בסדר פה? סתם, לצחוק. סתם, לצחוק. מה יש לנו פה? שאלתי אם זה גם נשארת. ומחבוטה, ו... מה זה? ועם חומוס אני רואה מחבוטה ועינות גם כן, תיקחו. טוב, אני הולך, סבא. בסדר. שלום, תעשה שלום. שלום. תודה רבה. שנה טובה, שנת של פרחים, איך אומרים את זה? שנה של פריחה. של פריחה, כן. של פריחה ושנזכה לעשות הרבה שבתות ואיתך. בסדר. טוב. תרצה רואה